לעתיד לבוא, הרי מכל הדברים שאנחנו מצטערים, מה יהיה? מה יהיה מכל הדברים שאנחנו מצטערים? היום יש שיחה, ראובן ושמעון מספרים אחד לשני מה עובר עליהם, שיחת חברים, רבנו אמר שזה דבר טוב לעשות. ראובן אומר, ספר לשמעון איזה צמצום שעבר עליו, שמעון מחזק אותו, מתחזקים, משתדלים, אבל הוא בצער, עובר עליו. אם ניקח כמה ימים קדימה, הכוונה הגיע המשיח, זהו, הגיע המשיח, מה המשיח עשה? זה עניין של ימים, זה היום ראשון אנחנו מאמינים שכוח שנתפלל בעזרת השם, מתפילת ותיקן בבית המקדש עם המשיח, אז עד יום ראשון יש רק, כל מה שאנחנו מדברים זה רק עד יום ראשון, לא יותר, יכול להיות שזה גם יהיה קודם, אבל אנחנו אומרים נותנים תאריך אחרון, עד יום ראשון, אבל שיבוא משיח, ומה יקרה שיבוא משיח? המסך, של הסרט ההפקה ההולווידית, של הוליווד הזה, שיש לכל אחד, פשוט המסך יתרומם. ואז בן אדם יסתכל, ויסתכל איך הוא יצטער, איך הוא היה בצער. ומה יעשה? פשוט יצחק. או יצחק, אז ימלא שחוק פינו. אז פשוט נצחק מכל מה שהצטערנו. אמרנו, איך הצטערנו? איזה טובות היה לנו בדבר הזה, ואדם יצחק מהדבר הזה. היום עדיין יש את המסך. יש עדיין את הסרט. אז אומר רבנו, היסוד של ההכנעה, שזה הבינה, זה ההתבוננות, זה בדרך הזאת לאט לאט האדם יותר ויותר נכנס לתוך המצב הזה שהוא מבטל את כל הגבורות, את כל הדינים הוא מבטל. כמו שאמרנו, או שבעולם המעשה, או שבדעת הוא מבטל אותם. וזה נקרא להמתיק את הדין בשורשו. להמתיק את הדין בשורשו זה בהתבוננות. להבין שהדינים לא מקרים, זה לא בגלל טבעים של בני אדם, אלא הכל זה ממנו. רבנו אומר, שהבני מדינה לא יכלו להיכנע. התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט התאוות ממון, מונעים מהאדם את הכוח, את היכולת לקבל את המלכות של השם. זאת אומרת, כל תאווה למעשה היא עומדת מול מלך העולם. זה מסך, זה התנגדות בנפש שלנו, זה התנגדות לקבל את העניין של מלך העולם. אז אבל הם פחדו. לכן הם שלחו את הבעל תפילה שידבר עם הגיבור הזה. אז אומר רבנו, דבר נפלא פה, שלפעמים אדם באמת לא יכול להגיע למצב של ההכנעה, של ההתבוננות, אבל להתפלל הוא כן יכול להתפלל. מה שזה מרמז זה העניין ששלחו את הבעל תפילה, שהם כן התפללו, הם התפללו לקדוש ברוך הוא, אבל יש תפילה שהיא לא באה בהכנעה. מה זאת אומרת תפילה שלא באה בהכנעה? שעדיין נמצא בתוך לב האדם התנגדות ומרד, כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, רק מהפחד או מהחששות האדם מתפלל לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, זה שהם שלחו את הבעל תפילה, מה אמר להם, מה אמר לו הגיבור? הגיבור אמר לו, בגלל שאתה מדבר איתי ואנחנו מכירים, אני דוחה את ההגעה שלי לעיר, אבל אני לא מבטל את ההגעה שלי לעיר. רבנו מלמד אותנו ככה, כשאנחנו מתבוננים ומקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מתוך התבוננות, מתוך הבנה, זה מבטא לגמרי את הגיבור, את הגבורות. אבל הרי שאדם מתפלל, אבל חסר לו את הנקודה של ההתבוננות, של ההבנה של הדברים, באמת זה עוזר. זה עוזר לדחות את הגבורות, את הדינים, את הקשיים, אבל זה לא מבטל אותם לגמרי. רואים מפה שהכנעה יותר גבוהה מתפילה, בדבר הזה. עצם ההתבוננות של האדם זה יותר גבוה מתפילה. כי יש כזה דבר שאדם, מתפלל, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כי הוא מאמין בו. זה ודאי שזה מדרגה, אבל זה חסר בשלמות של הדבר, הנקודה הזאת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.